זה עוד טוטוריאל קצר בנושא של מבנה הנתונים בגראסופר. אנחנו ניקח בהתחלה מתוך וקטור את הגריד. כשאנחנו שמים גריד אנחנו רואים שיש לנו פה שתי מערכות של גריד. יש לנו את הגריד שמייצג את המישור, שאתם רואים שבמרכז שלו יש את הסימון של X ו-Y, ויש לנו גריד נוסף שזה הגריד שאנחנו הולכים להשתמש בו, שזה גריד התאים. בשביל לחשוף רק את גריד התאים נבקש לראות את ה-curves ונעשה on preview. נוסיף סליידרים. עכשיו בואו נמספר את התאים האלו. ניקח את בטריה שמוציאה לנו את אורך הרשימה, כמה תאים יש לנו. נבקש להוציא מספרים. נתחיל ממספר 0, קפיצה ב-1 וכמות ככמות התאים ברשימה. נהפוך את המספרים למספרים שלמים ונבקש למספר את התאים. עכשיו בשביל למספר את התאים אנחנו לוקחים את הבטריה הזאת, שימו לב, בטריה מיוחדת, יש לה input אבל אין לה output, והיא מבקשת כמה נתונים. אנחנו צריכים בהתחלה לתת לה location שעוד אין לנו, אנחנו צריכים לתת את הטקסט, זה הטקסט שאנחנו ניתן, ובשביל הלוקיישן היא מבקשת נקודה, אוקיי? נקודה או מישור, מישור מיוצג בעזרת נקודה, מישור פשוט. אנחנו כרגע לא יכולים לתת לה נקודה כי עוד אין לנו, יש לנו רק תא. אז אנחנו נוציא נקודה מכל מרכז תא על ידי שימוש ב-area. ניקח את ה-area, זה המרכז, נחבר. בואו נעשה קצת סדר. אוקיי, קיבלנו מערך של תאים. ואנחנו רואים שהמספור נעשה בצורה של טורים ושורות. יש לנו 0, 1, 2 עד 4, 0, 1, 2 עד 4 וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו יכולים לראות שהכמות של התאים היא 25 תאים בגלל שזה מה שביקשנו. 5 תאים בכיוון ה-X ו-5 תאים בכיוון ה-Y. בהמשך לטוטוריאל הקודם אנחנו עבדנו על הנושא של פלאטן ומבנה הנתונים בגראסופר. עכשיו אנחנו נעמיק בזה קצת ובואו נסתכל. קודם כל תסתכלו על הקווים שיוצאים מהבטריות. נסתכל על הבטריה הזאת, מוציאה קו אחד בודד. נסתכל על הבטריה הזאת, אנחנו רואים שהקו הפך להיות קו מקווקו. לא רק שהוא קו מקווקו, הוא גם קו כפול. יש לנו בעצם קו לבן במקום הקו השחור שיש לנו פה. מה שאנחנו יכולים להבין מזה שהנתונים שיוצאים ועוברים מהבטריה הזאת לבטריה הזאת, המבנה שלהם שונה. פה אנחנו עם קו בודד, זה אומר שיש לנו נתון אחד שעובר מפה לפה. ברגע שיש לנו בטריה מהסוג הזה, אז יש לנו כמות גדולה יותר של נתונים, א', וב', הנתונים מסודרים בצורה של מערך דו-ממדי לפחות. אוקיי? אם אנחנו נעשה את התהליך של פלאטן, אמרתי לכם שאפשר לעשות את התהליך של פלאטן גם מתוך הבטריה, אז נעשה את התהליך של פלאטן, אתם רואים שהקו נהיה במקום קו בודד, קו כפול, אבל עכשיו הוא קו רציף. יש לנו מערך אחד שבתוכו יש כמות גדולה של נתונים. תסתכלו על מה שקרה לנו לרשימה. הרשימה השתנתה מרשימה שהייתה מורכבת כל טור בנפרד. עכשיו הרשימה בנויה בצורה של קו אחד רציף. 0,1 עד 24. סך הכל מ-0 עד 24, 25 תאים. בואו נבטל את הפלאטן. חזרנו לאותה תצוגה. טורים או שורות, איך שתרצו. עוד משהו שאפשר לראות, אם אנחנו ניקח מתוך הסט, ניקח משהו שנקרא Flip Matrix, אנחנו נוכל לשנות את הסדר של המספור. במקום טור בכיוון הזה, אנחנו הופכים לטורים בכיוון הזה. אוקיי? בואו נסתכל שוב. ואם נבטל את נעשה פלאטן על הבטריה פה, אנחנו רואים שהמספור מ-0 לכיוון הזה, כיוון ימין, ועד ל-24. אם אנחנו נשנה את זה לפה, אנחנו נשנה מ-0 כלפי מעלה עד 24.
אז זה מה שרציתי להראות לכם בטוטוריאל הזה, ונמשיך בטוטוריאל הבא.